מכאן לביקור ראש הממשלה בדבוס, שם הוא צפוי להיפגש מחר עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. הוא ממנף בכל פגישה את הסכנה בהמשך מימוש הסכם הגרעין עם איראן, או כמו שהוא אומר פעם אחר פעם, תקנו או בטלו, אבל בינתיים אין שום מנהיג שנפגש איתו היום והודיע שהוא מתכוון לעשות זאת, גם לא קנצלרית גרמניה. ובכך נפתח עם כתבנו שאול אמסטרדמסקי בדבוס, ראש תחום החוץ מואב ורדי וגילי כהן כתבתנו המדינית, כאן איתנו באולפן. גילי, אנחנו נתחיל איתך, ועם פרסום שלך שנתניהו יאמר בין היתר לטראמפ שבישראל מאוד מוטרדים מפעילות גרעינית באתרים לא מפוקחים שמתקיימת באיראן. נכון, מפעילות איראנית באתרים לא מפוקחים, ונגיד המסר של נתניהו בעצם לטראמפ הולך להיות תיקון קל בלבד בהסכם הגרעין יפגע בישראל ולא מספק. אנחנו רוצים, יותר נכון ישראל רוצה, שינויים ותיקונים משמעותיים בהגבלות על איראן, ואחד מהם נוגע בדיוק לנקודה שהעלית. בישראל מאוד מוטרדים מפעילות איראנית שמתרחשת כעת באתרים שונים באיראן שאינם מפוקחים, ולכן רוצים לראות את הסוגיה הזאת מתוקנת. נתניהו צפוי, ככל הנראה, להתייחס לסוגיה הזאת גם במהלך פגישתו עם טראמפ וגם במהלך פגישתו עם נשיא צרפת מקרו הערב מאוחר יותר. במהלך הפגישה של נתניהו וטראמפ, השניים גם צפויים לשוחח על פעילות איראנית אחרת, והיא הפעילות האיראנית בסוריה, התוכנית להתבססות איראנית בסוריה, וגם על יוזמת השלום של טראמפ. רק נגיד שבימים האחרונים, בשיחות של נתניהו עם שגררים, הוא מעלה שוב את הסוגיה הזאת, אומר שאין פיקוח על אתרים איראנים מסוימים, ושהנושא הזה, בדיוק זה, צריך להיות מתוקן. גילי, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו איתך, שאול אמסטרדמסקי, אתה נמצא בדבוס, שם נערך את הוועידה השנתית של הפורום הכלכלי העולמי. מה קורה בפגישות בין ראש הממשלה למנהיגים שם, והיכולת שלו לשכנע אותם בעמדה הישראלית? כן, גאולה, בשעה זו נועד כאן בדבוס ראש הממשלה נתניהו עם נשיא רואנדה פול קגאמה, וסביר מאוד להניח שהשניים מדברים בין היתר גם על הסכם גירוש הפליטים מישראל לרואנדה. סביר מאוד להניח שהנושא הנפיץ הזה שנמצא על סדר היום בציבוריות הישראלית נמצא כרגע גם על השולחן כאן. ראש הממשלה נתניהו, למעשה הפגישה הזו עם נשיא רואנדה היא אחת הפגישות האחרונות שיש לו כאן הערב. לפניו עוד פגישה עם נשיא צרפת, עמנואל מקרון, ושתי הפגישות האלה בעצם מסיימות יום ארוך ועמוס, ממש גדוש בפגישות גב אל גב, פגישות מדיניות שראש הממשלה נתניהו מקיים כאן בדבוס. מוזר אגב שבין הפגישות האלה הייתה רק איזושהי פגישה כלכלית אחת. בשנים הקודמות של נתניהו היה פה, הוא היה נפגש הרבה יותר עם מנהיגים כלכליים ודמויות בחירות בעולם העסקי. על כל הפגישות שקיים נתניהו כאן היום ולקראת הפגישה שלו מחר עם הנשיא האמריקני דונלד טראמפ כאן בדבוס, בכתבה שהכנו. ראש הממשלה בנימין נתניהו ניהל היום סוג של ספיד דייטינג מדיני בוועידה השנתית של הפורום הכלכלי העולמי בדבוס. בזה אחר זה הגיעו לחדר מלונו ראש ממשלת קנדה, בלגיה, נשיאי שוויץ ואזרבייג'ן. בהמשך קיים נתניהו פגישות גם עם קנצלרית גרמניה אנגלה מרקל, איתה שוחח בעיקר על הסכם הגרעין. האופציה היחידה הקיימת כרגע זה להכניס תיקונים אמיתיים ולא קוסמטיים שימנעו את ההתגרענות של איראן, שהיא אחרת מובטחת על ידי ההסכם כפי שהוא. היא אמרה שהיא נזינה את הדאגות שלנו ביחס להסכם הגרעין, לא בהכרח מסכימה עם הדרך שבה אנחנו רוצים לטפל בזה, על כך הרי יהיו דיונים בינם ובין עצמם, האירופאים. ואולם, על אף האופטימיות של נתניהו, לא בטוח שהגרמנים ימהרו לפעול לתיקון הסכם הגרעין עצמו. על אף שמדובר בוועידה כלכלית עולמית, מרב פגישותיו של נתניהו היום היו פגישות מדיניות. רק פגישה אחת הייתה פגישה כלכלית למהדרין, פגישה עם מנכ"ל חברת התוכנה העולמית, סאפ. מחר ייפגש נתניהו עם הנשיא האמריקני דונלד טראמפ, שצפוי להגיע גם הוא לכנס ולנאום ביום שישי. נושא הגרעין האיראני צפוי להיות אחד הנושאים המרכזיים בפגישה זו.